שהכנס הזה מביא עוד קפיצת מדרגה משמעותית לשלטון המקומי, לקראת מה שנקרא ניהול ערים חכמות, והדבר הבא שזה העתיד שלנו והעתיד של הילדים שלנו. אני רואה בשלטון המרכזי ובשלטון המקומי, בנו ובכם, אני רואה בנו שותפים. בעצם יש פה מפגש נדיר בין השלטון המקומי לממשלה. לא היה כזה. כנס הכי גדול בתולדות המגזר הציבורי בישראל. כל חדשנות שקיימת, על כל רבדיה, קיימת פה וניתן לראות את זה. הריכוז של כל החברות שמתעסקות בדברים שאנחנו כראשי רשויות כל יום צורכים הוא מצוין. יש פה הרבה מאוד ידע, גם של עמיתים, גם של אנשי מקצוע. כל הכבוד לכל מי שמארגן את זה, מדהים. טוב, אין ספק שמוני אקספו 2018 העמיד רף חדש בעולם הכנסים. מדברים פה על המחר, מדברים על המציאות המשתנה. הפרדה המלאכותית הזו שעשינו בעבר בין חזית ועורף כבר אינה תקפה יותר. סייבר is a weapon. מוצר שלנו באמת נותן את הבקרה לרשויות, לחברות עסקיות ולחברות ממשלתיות בכל נושא הסייבר. פגשנו המון לקוחות, רוב העיריות משקיעות הרבה בתחום החינוך, רוצות לרשת אותם, רוצות לתת נגישות. פה בכנס אתה רואה שאת עוד לא יודע כלום, יש עוד הרבה מקום לרשויות המקומיות להתקדם, לפתח, להתפתח טכנולוגית, נושאים חדשים, מדהים. I think that it is very clear to say today that AI is really the next industrial revolution. Our system of transportation, particularly our car system, is woefully broken. תזכרו את המילה, שיתופיות. לבנות קהילות והפחתת ניכור בין אנשים. כנס נהדר, מלמד, מאוד מאוד פותח את הראש. באמת הצלחה גדולה לכנס הזה. אני לא חושבת שיש שר או נבחר ציבור שלא רוצה לקחת חלק בפאנלים האלה. אנחנו את הספינה הזאת מזניקים. קשרתי למנכ״ל שלי, אמרת, אדוני, מחר אתה מתייצב פה, עוזב הכל, תהיה כל היום פה, יש לך הרבה מה ללמוד. הגעתי לעירייה שלא יודעת מה זה טכנולוגיה. תושבים היו צריכים להגיע לעירייה כדי לקבל שירות. אחד הדברים שבצורה בולטת מבחינה בין היכולת להטמיע חדשנות לבין אותם גופים שלא מטמיעים חדשנות, זה הפחד. אנחנו נמצאים כאן בכדי לחשף לכלים מהותיים ורלוונטיים להביא ליישובים שלנו, לעיר החמה, עיר של המחר. אנחנו חושבים שזו הזדמנות מצוינת למכור פלטפורמות לערים חכמות של מאסטרקארד, ואנחנו מציגים להם את הפתרונות שלנו בכל נושא של תאורת לדים. קהל היעד מגיע אלינו פה פשוט במלואו, וזה תענוג. זו התערוכה הכי טובה בארץ שאנחנו משתתפים בה. פגשתי פה אין ספור ראשי רשויות, חברי כנסת, שרים. חובתנו כממשלה לסייע ולהקצות לראשי הרשויות את הכלים והמשאבים הנדרשים להצלחתם, שהיא הצלחתנו. תמשיכו בעבודה החשובה שלכם ואל תפחדו ליישם את המדיניות שלכם. סוף סוף אפשר לראות את הכוח של השלטון המקומי. כוחנו באחדותנו, ורואים את זה היום, רואים את העוצמה. כולם מבינים שערים חזקות, רשויות מקומיות חזקות, זה מפתח לשירותים טובים לאזרחים. זה השלטון שמשפיע יותר מכל על איכות החיים של התושב במדינת ישראל, ואני שמח להיות חלק מהחגיגה הזאת.